תסתכלי. נו. איזה חום, איזה כיף. איזה יום יפה. רגע, אני באמצע הסרטה. שמעת? פיקה, את יכולה לעשות בפולת הרים. בואי, תחזיקי את זה ככה, תכווני רק אליי. זה יתפוס גם אותי. ככה? כן, לא, רק תכווני אליי. איך אני אדע שזה עובד? זה עובד. נו, תגיד איזה כיף. תסתכלי שזה מכוון אליי. יו, בורח לו פיפי. תראי את המעיל. עשיתי את זה למעלה. תזרוק את המעיל. תזרוק, נו. אפשר להתגלת שלה. איזה חום. זהו, תעצרי, זה יהיה שם נקודה. איך? תעצור אתה. מצלמה, כן.